אהלן, שמי מאיר רפאל חי ביטון, אני משגיח כשרות, וכמובן עבדתי במשך תקופה של כמה חודשים במשחטות. כיום אני צמחוני כבר כמעט 6 שנים, אני לא נוגע בבשר ולא בעופות. את יודעת שמבחינת אדם הראשון, ככה מסופר שהוא היה אוכל מה שנקרא מעץ השדה. ולאט לאט אחרי המבול התירו להם כביכול את הבשר לאכילה, אבל לא בדרך של תעשייה כזאת, שאני בטוח שהרבה אנשים שרק נמצאים בתוך המקומות האלה, הם מבינים עד כמה יש פה תעשייה מאוד גדולה של הבשר. ועד כמה יש פה גידול בצורה שהיא צפופה, וכמובן שהיא ממש לא מתאימה לגדל בעלי חיים. הדברים שאני ראיתי בבתי מטבחיים, אם זה הרמה של המהירות של השחיטה, זה דבר שאתם רואים קצב מטורף של פרות שפשוט אחת רואה את החברה שלה שנשחטת מול עיניה. הן כבר מרגישות את הצער הזה, יש להן רגש. כשעבדתי במשחטה, נכנסתי בתחילת הדרך כילד בן 21, וכמובן כמו כל בן אדם שנכנס למקום כזה, זה לא מקום שגרתי שאדם נכנס אליו ביום יום. הגעתי לשם ופתאום ראיתי דברים שמעולם לא חוויתי אותם. ראיתי את התעשייה הזאת של השחיטה, עד כמה קצב השחיטה הוא מהיר, ועד כמה יש כמויות מטורפות של בשר, ושומעים את הרעשים ואת הדם על הרצפה, ורואים את כל הסיטואציה הזאת, סיטואציה שבסופו של יום, בהתחלה שנכנסתי לשם, היה לי ימים שלא יכולתי לישון בלילה, והדברים האלה צפו לי. מאז שהגענו לפה, אנחנו יכולים לראות את הפרה במצב כזה, שתסתכלו את הרגל ימין שלה האחורית. הרגל שלה פצועה, וזאת פרה שמיועדת לשחיטה. זה פשוט אסון שהדבר הזה בסופו של יום הולך לשחיטה, ויכולים להגיד עליו שזה שחיטה כשרה. הפרה הזאת היא בוודאי ובוודאי שצריך לפסול אותה, ואני מאמין שיפסלו אותה. זה פרה ש... תסתכלו איך היא בצער. היא תעלה בסוף על המסעית הגדולה, ובסוף ייקחו אותה לבית מטבחיים וישחטו אותה. תסתכלו את הצער שלה מקרוב, תראו איך היא כבר כמעט גמורה, כואב לה. תבינו, חבר'ה, אתם אוכלים בשר, נכון שהוא מוגש לצלחת והוא יפה והוא נראה כסטייק עם תבלינים, אבל בסופו של יום הסטייק הזה זה הפרה הזאת, זה הפרה המסכנה והאומללה הזאת, חסרת ישע שאין מי שיגן עליה. כמובן שהתפקיד שלי לא היה לשחוט, אבל התפקיד שלי היה לקחת את הרגליים של הפרה ולקשור אותם באזיקונים, שעוד הרגליים היו חמות מהשחיטה. הרגשתי את הדם זורם, גם שהרגל של הפרה היה מנותק ממנה, הרגשתי את הדם זורם, והבנתי שאני לא יכול לעבוד במקום כזה. הבנתי שהנשמה שלי לא הייתה מסוגלת להיות במקום הזה. והרבה דברים צפו לי מהעבודה הזאת, והבנתי ש... ראיתי גם סיטואציות מסוימות שכמו הפרה ששוחטים אותה ויש לה איזה כמה שניות שהיא עדיין, יש לה פרקוס מסוים שהיא עדיין סוג של נאבקת על החיים שלה אחרי השחיטה. ופרות אחרות שכבר רואות את התהליך הבא, שהן רואות את החברות שלה שהן כבר נשחטות, ופשוט לא הייתי יכול לעמוד בזה. הצער הזה נמצא ברפתות, הצער הזה נמצא בלולים, הצער הזה נמצא בדרך, שאנחנו רואים מסעיות בדרכים, אתם רואים מסעיות נוסעות על הכביש ומאות של עופות מצופפים להם במסעית, ופתאום אנחנו רואים איזה מסעית שמתהפכת, איזה צער יש להם, הם פשוט, זה דבר שהוא
לא נתפס וצריך יותר להקפיד שלא יהיה להם צער. אני כיום צמחוני, כבר כמעט 6 שנים. הדרך שלי נעשות, גם מבחינת, אני ראיתי את הרפתות, ראיתי עד כמה הפרות קשה להם, הטינים שלהם כבר מפוצצות, קשה להם לסחוב את עצמם. היינו פרה שהרגל שלה, היא לא מצליחה לזוז, היא פצועה כבר במשך שבוע, ואין מי שיטפל בה. ובסוף חולבים ממנה חלב. הדרך שלי כמובן לעשות גם בעתיד, אני רואה את עצמי, בעזרת השם, גם בעניין של החלב, המודעות מתחילה להיפתח לי יותר. ואני מאמין שאנחנו נמצא את התחליפים הטובים ונגיע גם ליעד להיות טבעוני. כמובן שזה דרך קשה, אבל כשרואים את הצבעות האלה, אין לנו דרך אחרת. אדם צריך לעבוד על המידות שלו. רחמיו על כל מעשיו, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, שנרחם על הבעלי חיים.